אחרי שקיימנו את מה שהבטחנו. מה זה? בחור צעיר, בריא, הכל זה. בשבילי זו עבודה גדולה, בשביל כולנו לפי דעתי, ולי אישית מאוד מאוד כואב, מאוד. לא, זה לא אמיתי, זה כמו... זה נורא. באמת נורא. מאות רבות עמדו אחר הצהריים בבית העלמין ירקון והקשיבו לקולו של עוזי חיטמן שנדם הלילה. עוזי חיטמן, המלחין והזמר, מת אמש מהתקף לב, האיש שנגע בשיריו בכל כך הרבה אנשים. עוזי חיטמן כתב והלחין עשרות שירים. בדרכו המוסיקלית יצר גשר בין כל חלקי העם, לצד שירים על המציאות הישראלית. אל החלום, ובו אני רואה, שיבוא השלום. בהוויה שלי, ביומיומיות שלי, אני חילוני, אבל אני חושב שאיפשהו עמוק בפנים, אני לא הייתי מגדיר את זה דתי, אני מאמין בן מאמין. הוא היה כור היתוך בין מזרח ומערב. מייחל, תודה על כל מה שבראת, תודה על מה שלי נתת. הדבר חשוב בקריירה שלו היה השירים בילדים. אולי לבנה, אולי בצדדיי, אולי מאחורי הגן. לפני שנתיים זכה בפרס אקום במפעל חיים. עוזי חיטמן, בן 52, במותו. יהי זכרו ברוך.